הפועל חיפה בהתקפה. הדיפה של ההגנה. זהו טלקר. רפי כהן עודף מצוין. יעקב שחר צופה מן היציאה. ועכשיו מכבי חיפה בהתקפה. זהו מוגי. אנחנו בדקה ה-19. עדיין מוגי לשיטרית. הביתה של שיטרית פוגעת בהסייג. טלקר מנסה להרחיק. 1-0 למכבי חיפה. עופר שיטרית כובש. והוא רגיל לכיבושים האלה. הירוק חוגג בחיפה. 3 דקות אחר כך. טל בנין. זהו לירון בסיס. מוכשל על ידי רפי כהן. הוא רואה את הכרטיס הצהוב. ויש לנו גם בעיטת 11 מטרים. זה מה שפוסק ליפקוביץ'. רפי כהן מטרה בלירון בסיס. הוא עכשיו מול אתר. 1-1. דקה 22. ראובן אתר. ואדום חוגג. מוגי. מכניס את שיטרית. אהרוני מכשיל אותו. ליפקוביץ' שורק. כדור עונשין מן העבר השני. דקה 38. רביבו. ואסיה גודף. הזדמנות מצוינת לרביבו להמשיך ולכבוש. אבל אסיה גדף. אנחנו עכשיו במחצית השנייה. חרזי מגביה. מוגי שם על הדשא. זהו רביבו. שיטרית חופשי. וכששיטרית חופשי הוא כובש. רביבו מבשל. שיטרית כובש. דקה 63. שיטרית. זהו חזן. ומזל שהעמוד בקריית אליעזר חזק דיו. חדד נרגש על הקו. מכבי חיפה בהתקפה עכשיו. ברקוביץ', רביבו, ברקוביץ', 3-1, מבצע מצוין של ברקוביץ', ורביבו מבשל את השני שלו. 2 דקות אחר כך, מוכשל אייל אמר ברחבה, דקה 87, הזדמנות להפועל חיפה להקטין. פרזי רואה את הצהוב, רפי כהן בפעם השנייה מול אתר. 3-2, רק מצמק, מכבי חיפה מנצחת בדרבי,